kulam, ani Chevy me Simply Talk Hebrew. I'll start with a few words in English as usual and then move right away to the Hebrew. So first of all, welcome everyone. Thanks for being here. Anyone who's coming back, good for you. Good job. Anyone who's new, welcome. I'm so happy you're here. We'll start with a few explanations. There's subtitles in English, in Hebrew that are embedded in the video, so anyone will always see them. Subtitles in your own language will appear if you press the CC button on the bottom right of this video, and they will appear under the subtitles in Hebrew, so you could have both. I'm very excited about that. We have full transcripts in Hebrew and in English down in the description down below, and we have flashcards to memorize all the new words from the podcast, so they're also in the description. And I want to take a moment to celebrate with everyone that we got to more than 1,000 subscribers. Guys, I know this is like in comparison to big YouTube channels, this is not a lot, but for me, this is like insane. This is like a real channel. So thank you everyone for your liking, your subscribing, all your beautiful comments. Thank you. You guys are amazing. תודה רבה. And יאללה, מתחילים. תחשבו שאתם בים, יש שמש חזקה ויש קצת רוח ויש גלים, waves, והגלים עולים ויורדים והים כל כך יפה. עכשיו תחשבו, אולי אפשר לקחת את התנועה, the movement, את התנועה הזאת של הגלים ולהפוך את זה לחשמל, electricity. לקחת את התנועה ולעשות מזה חשמל שיכול להדליק לנו את האור בבית ואולי גם את המחשב ואת הטלוויזיה. אוקיי? זה נשמע כמו קסם, magic, זה נשמע כמו קסם. אבל זה לא קסם, זה ממש מתחיל לקרות. אז מתי אנחנו משתמשים בחשמל? כבר הרבה מאוד זמן. ובשנה 1831 אנחנו גילינו, לא אני, אבל מייקל פרדי גילה משהו מדהים, שאם אנחנו לוקחים מגנט ואנחנו שמים נחושת, copper על זה, ואנחנו מזיזים את הנחושת, אז נהיה זרם current, זרם חשמלי. והאנשים בזמן הזה חשבו, וואו, זה ממש מדהים. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט להזיז את הקופר, את הנחושת, להזיז, ויהיה לנו חשמל, electricity, יהיה לנו חשמל כל הזמן. אז איך מזיזים את הקופר? איך מזיזים את הנחושת? אז מה שהם עשו אז, הם עשו את מה שהם ידעו לעשות, וזה היה מאוד פשוט. הם אמרו, אנחנו מכירים טוב מאוד פחם זה קול, אנחנו מכירים פחם, אנחנו יודעים איך לחמם את הבית, אנחנו יודעים להשתמש בזה בשביל רכבת, אז אנחנו יכולים להשתמש בזה גם בשביל החשמל. אז זה היה מאוד ברור ומאוד פשוט בשבילם. מה הם עשו? לקחו את הפחם וקול, הם לקחו את הפחם, לוקחים מים, מחממים את המים ממש חזק, מרתיחים, you boil, מרתיחים את המים ואז עושים ממש לחץ חזק עם המים, והעדים, the steam, העדים החזקים האלו מזיזים את הטורבינה, וככה אנחנו מזיזים את הקופר, את הנחושת, ועושים חשמל. עכשיו, אנחנו כבר 200 שנה אחר כך, ואנחנו עדיין משתמשים בפחם, וזה קצת פרימיטיבי, בגלל שהפחם הוא משהו שעשינו לפני 200 שנה, אבל אנחנו רגילים. אבל אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד בעיות בפחם. הפחם עושה זיהום, עושה pollution מאוד גדול. חושבים על זה שיש המון עשן, וכל מי שרואה בעיניים את העשן שיוצא כשאנחנו עושים חשמל, יודע שזה לא טוב. אז אנשים התחילו לשאול, 200 שנה, זה הרבה זמן, אנשים התחילו לשאול, אוקיי, אולי אפשר להזיז את הנחושת, הקופר, את הנחושת, אולי יש דרך אחרת. אוקיי, אז הדבר הכי פשוט לעשות זה להסתכל בטבע, מה זז, אוקיי? אז אנחנו יודעים, אנחנו משתמשים ברוח, הרוח זזה, אוקיי? אנחנו בונים טורבינות של רוח, אבל זה לא מושלם, כי לפעמים יש רוח, לפעמים אין רוח, זה מאוד יקר. אפשר גם לחשוב על הזרם, the current, הזרם של מים,
אולי בנהר, אז יש כל מיני דברים הידרואלקטריים, אבל זה ממש צריך נהרות ממש ממש גדולים, וזה ממש משנה את הטבע של הנהר. אוקיי, יש גם שמש, זה בכלל משהו אחר, זה אנרגיה סולרית. כל דבר זה טוב, ויש גם חסרונות, there are disadvantages. יש יתרונות, advantages, ויש חסרונות, יתרונות וחסרונות. ואז מישהו אמר, רגע, הים תמיד זז. אוקיי, זה נכון, הגלים, the waves, הגלים לא כל כך חזקים כמו רוח, הם לא כל כך חזקים כמו זרם, current חזק, אבל הם שם, הם כל הזמן זזים, ולפעמים הם מאוד מאוד חזקים, וגם הם ממש קרובים אלינו, הם ממש ממש ליד העיר. אז כבר הרבה שנים, אנחנו מנסים לעשות חשמל מהים, אבל זה לא פשוט. זה מאוד, הים שובר את כל מה שאנחנו שמים, ואנחנו צריכים לעשות דברים, וזה עולה הרבה מאוד כסף, ולא הצליחו ממש. אבל עכשיו, יש חדשות אופטימיות. בלוס אנג'לס התחילו פרויקט חדש. הם לקחו מצופים, זה floaters, הם לקחו מצופים כחולים קטנים, ממש בצד ליד החוף, וכל גל שמגיע מרים את המצוף ומוריד אותו, מעלה ומוריד, מעלה ומוריד, וכל פעם שזה קורה, זה מתחיל להזיז איזה מערכת הידראולית שהיא מזיזה בסופו של דבר, in the end of the day, היא מזיזה את הנחושת, את הקופר, וזה עושה חשמל. והם התחילו, וכבר עכשיו הם התחילו ממש ממש בקטן, וכבר עכשיו יש 100 בתים, זה משוגע, שהחשמל שלהם פשוט מגיע מהים. זהו, לא צריך כמעט כלום, רק את הפלוטרס ואת המערכת ההידראולית. ואם הם ישימו את זה ממש ממש על כל הים, על כל החוף, זה יוכל לספק חשמל ל60,000 בתים. וכל זה בלי לשרוף אפילו גרם אחד של פחם, של קור. אבל כל זה לא רק בלוס אנג'לס, זה קורה גם בסקוטלנד, זה קורה גם בפורטוגל, ובאוסטרליה הם אפילו עושים גם ביחד, גם אנרגיה מהמים וגם התפלה, שזה desalination או salination, גם ביחד, ואפילו בישראל הקטנה שלנו, אנחנו משתמשים באותה מערכת סיסטם, אותה מערכת מלוס אנג'לס, ואנחנו מנסים פה לעשות. למה זה כל כך מיוחד? בגלל שהים תמיד זז, אז החשמל יותר יציב, stable, יותר יציב מהרוח או מהשמש. וגם בדרך כלל הערים, the cities, הערים הגדולות בעולם הם ליד ים. אז אנחנו לא צריכים לשים כמו עכשיו את הטורבינות של הרוח או את התחנות כוח מאוד רחוק ואז להביא את האנרגיה אל העיר, אלא האנרגיה והחשמל ממש ממש קרובים לעיר. ובאמת, לפי סוכנות האנרגיה הבינלאומית, the International Agency of Energy, סוכנות האנרגיה הבינלאומית, הם אומרים שאם אנחנו נעשה את זה כמו שצריך, האנרגיה מהים יכולה לספק 10% מכל החשמל בעולם. עכשיו כשאומרים 10% זה אולי נשמע לא כל כך הרבה, אבל זה המון, זה הרבה מאוד. זה מאות מיליונים של אנשים רק מהים. אז בפעם הבאה שאתם יושבים ליד הים, אולי בים שלנו, בים התיכון, ואתם רואים את הגלים, תחשבו שהגלים האלה הם לא רק יפים, הם לא רק מרגיעים, calming, הם לא רק מרגיעים, הם יכולים גם להיות הדלק, the fuel, הדלק הנקי של העתיד. מאוד מאוד מרגש.
יש לנו הרבה מאוד בעיות בישראל עכשיו, הרבה מאוד, וזה כולם, כל העולם יודע שבישראל יש בעיות. אבל מה שלא כולם יודעים, זה שבישראל עכשיו, עם הבעיות, יש אנשים מאוד מאוד חכמים שמחפשים פתרונות, solutions, מחפשים פתרונות לבעיות. אז עכשיו בישראל יש הרבה מאוד פתרונות חדשים וספציפית בעולם של בריאות נפשית, mental health, בריאות נפשית, בגלל שיש לנו כל כך הרבה בעיות עם טראומה ועם פוסט-טראומה, עכשיו בישראל אנחנו עושים כל מיני דברים חדשים שאולי יכולים לעזור לאנשים בישראל ובכל העולם. אז אחד מהדברים הממש ממש מיוחדים שעושים עכשיו בישראל זה רעיון לעזור לאנשים עם פוסט-טראומה. עכשיו כשאנחנו חושבים על פוסט-טראומה, בדרך כלל אנחנו חושבים על זה משהו שזה מחלה של הנפש, it's a mental illness, ובדרך כלל מה שאנשים עושים, מנסים לטפל בנפש עם דיבור, עם EMDR, יש כל מיני דברים שמנסים לעשות, אבל עכשיו חוקרים, scientists, חוקרים, חשבו, אולי אפשר לטפל בפוסט-טראומה עם טיפול ממש של הגוף, וספציפית טיפול למוח, to the brain, למוח. למה? בגלל שפוסט-טראומה זה מחלה של הנפש, of the mind, mental, אבל זאת גם מחלה של המוח. קורה משהו למוח כשאנחנו בפוסט-טראומה. ופוסט-טראומה זאת מחלה מאוד מאוד קשה, ואנשים המוח שלהם נתקע, get stuck, נתקע בעבר בסיוטים, in the nightmares, בסיוטים של מה שקרה, ואי אפשר לצאת, ויש פלשבקים, וזה חוזר, וזה חוזר, משהו במוח חוזר כל הזמן. אז חוקרים, סיינטיסט אמרו, אוקיי, אז אם זה המוח, אולי אנחנו יכולים לנסות משהו שאנחנו יודעים שעוזר לגוף, ואולי באמת זה יכול לעזור למוח, ואז לעזור עם פוסט-טראומה. אז מה הם עשו? הם לקחו משהו חדש לא חדש, זה משהו שיש הרבה מאוד זמן, וזה קוראים לזה תא לחץ. Hyperbaric chamber. תא זה chamber. תא לחץ, like a pressure chamber, בסדר? אז למה הם חשבו על תא לחץ? אנחנו משתמשים בתא לחץ להרבה מאוד דברים בשביל הגוף. אנחנו משתמשים בזה בשביל בעיות של אור, לדוגמה, אם מישהו היה בשריפה, in a fire, זה עוזר לאור. אנחנו משתמשים בזה בשביל פצעים, wounds. מה קורה בתא לחץ? בתא לחץ יש הרבה מאוד חמצן, אוקסיגן, ואנחנו חושבים ויודעים שהחמצן נכנס אל הגוף והוא עוזר. אז הם אמרו, אולי אם ניתן יותר חמצן, אוקסיגן למוח, וזה נמצא בלחץ, in pressure, בלחץ מאוד מאוד חזק, אולי התאים, the cells, התאים עצמם יכולים לתקן את עצמם. אז זה לא רק בשביל סימפטומים, זה ממש בשביל לעזור למוח, to the brain, בשביל לעזור למוח לתקן קשרים, לבנות כלי דם חדשים ולעזור לתקשורת communication בכל המוח, במקומות של הזיכרון, המקומות של הרגשות והמקומות של השליטה, control. ואם כל זה נהיה יותר ויותר טוב, זה עוזר בשביל ה-PTSD. אוקיי, רעיון טוב בתיאוריה. מה הם עשו? באוניברסיטת תל אביב ובית חולים שמיר הם עשו פרוטוקול מאוד מאוד ברור. הם לקחו אנשים שהיו חיילים, soldiers, שהם היו חיילים ויש להם פוסט-טראומה קשה. והם כבר ניסו הרבה דברים, הם דיברו, הם אפילו לקחו תרופות, medication, וזה לא עזר.
והם עשו פרוטוקול של כמה חודשים, אוקיי? הם עושים 60 סשנים בתוך התא לחץ in the cell, ו5 ימים בשבוע, אוקיי? אז הם באים כל פעם לשעתיים, 2 hours, שעתיים, כל סשן, וזה 5 ימים בשבוע, בערך 3 חודשים, אוקיי? איך זה נראה? הם נכנסים לתא לחץ גדול, זה כמו צוללת הסאבמרין, כמו צוללת קטנה, ושמים בתוך התא הרבה מאוד אוויר, ונהיה לחץ, כמו שיש באוזניים כשאנחנו במטוס, נהיה לחץ יותר חזק. ואז הם נותנים לאנשים מסכה, מסכה של חמצן, של אוקסיג'ן, אבל רק חמצן, 100% חמצן. עכשיו, אנשים רגילים, כשאנחנו לוקחים מסכה של חמצן, לא נכנס לנו כל כך הרבה חמצן לגוף, אבל בגלל הלחץ נכנס הרבה יותר חמצן לכל הגוף וגם למוח, to the brain. אפשר לחשוב שהגוף כאילו שוחה, swims בתוך חמצן, אוקיי? כמו ספוג, like a sponge, שאנחנו מכניסים לתוך המים, ופתאום החמצן נכנס לכל החורים הכי קטנים, ולכל התאים, the cells, לכל התאים שממש רעבים. והם עשו את זה, ואחרי 3 חודשים הם בדקו. והיה פשוט שוק, הלם, זה מאוד עזר. הייתה ירידה, הדקליין מאוד חזקה בסימפטומים הקליניים. האנשים היו פחות בדיכאון, depression, פחות בחרדה, anxiety, והרבה פחות סימפטומים של פוסט-טראומה, של פלשבקים ודברים כאלה. עכשיו, לא רק שהם הרגישו יותר טוב, המוח השתנה, changed, המוח השתנה. ושמו אותם ב-MRI וראו שהמוח עובד יותר טוב. ומה שבאמת הכי מיוחד בסיפור הזה, אחרי שנה שלמה אחרי כל הסשנים האלו, בדקו עוד פעם את האנשים, והרבה מהשינויים, the changes, הם נשארו גם אחרי שנה. למה זה עובד? זה פשוט משוגע שאפשר ממש לתקן את המוח. אז הלחץ, the pressure, הלחץ הגדול עם החמצן, the oxygen, מכניס חמצן לתוך כל המוח, וזה אומר שיש יותר חמצן בתאים in the cells, ואז זה אומר שיש הרבה מאוד דם. ואז הכלי דם, the blood vessels, הם נבנים והם נהיים יותר חזקים, וזה עושה יותר מטאבוליזם, וזה עושה קשר בין כל המוח, וזה עוזר לעיבוד, the process, לעיבוד של הזיכרון הקשה שיש מהמלחמה, זה עוזר למצב רוח שהוא יהיה יותר יציב, stable, וזה נותן לגוף ולמוח אפשרות, a possibility, לריפוי, for healing, אפשרות שאין לנו ביום יום. עכשיו, זה לא קסם, it's not magic, וזה לא מתאים לכולם. זה לוקח הרבה מאוד זמן, וזה גם צריך אנשים מאוד טובים, אבל אם יש אנשים שהתרופות, the medication, והפסיכולוגיה הרגילה לא עוזרת, זה יכול להיות משהו חדש שממש משנה את החיים שלהם, גם את ההרגשה וגם אובייקטיבית, המוח ממש משתנה. אז המחקר הזה פותח חלון ואומר, אם החמצן, האוקסיג'ן בלחץ יכול לעזור למוח שהוא פצוע, wounded, הוא יכול לעזור למוח לתקן את עצמו, אולי אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד עם טיפול פסיכולוגי ועם עוד דברים שאנחנו כבר עושים, ולתת לאנשים יותר כלים, tools, יותר כלים לחזור לחיים. ואפשר לחשוב על משהו ממש חכם כמו שיחות, therapy, שבן אדם לומד להבין את הסיפור שלו, עוד תרפיה שעוזרת
ליותר שליטה, control וביטחון, ובאותו זמן ביולוגיה שמחזקת את המוח מבפנים. אז זה ביחד גם נפש, mental וגם מדע גם. כי פוסט טראומה זה לא רק סיפור על כאב, זה סיפור גם על ריפוי, על healing. וכשאנחנו נותנים למוח את מה שהוא צריך, זמן, חמצן, אקסיג'ן, ולב גדול של אנשים מסביב שרוצים לעזור, לפעמים לאט לאט וביציבות, steady way, האור חוזר להאיר. ואני מקווה שבעזרת השם, פה בישראל ובכל העולם לא יהיו לנו כל כך הרבה בעיות, שעם כל כך הרבה פוסט-טראומה וכל כך הרבה אלימות, violence, שעושה את הדברים האלה, ולא נצטרך, we won't need את כל הדברים האלה, אבל כבר עכשיו אנחנו לומדים איך לטפל, ובעזרת השם אנחנו נלמד איך לתקן את המוח שלנו, ואני מקווה שיהיה לכולנו באמת בשורות טובות וחדשות טובות ושלום, אינשאללה, לנו ולכל העולם, לכולנו בעזרת השם. אני שבי מסימפלי טוק, שיהיה לכולם רק בשורות טובות וחדשות טובות.